No! No, Nukvar! Agada Power! לייבה, קראת לי? אני רוצה לראות את הנבחרת ב-HD וזה נתקע לי כל הזמן. בשביל מה עשיתי 100 מגה בשביל מה? תשים גם 1000 מגה. כבל תת ימי יש לך? לא? לא? לא, אז זוז. פאוור הגדול עכשיו למרכז הרחבה, נו, HD או לא HD? רואים מעולה, אבל השחקנים עדיין לא זזים. זה כבר לא אני, זו הנבחרת. אתה מספר לי? בזכות כבל האינטרנט התת-ימי של בזק בינלאומי, גולשי רשת הפאוור NGN נהנים מגישה טובה יותר לליבת האינטרנט העולמית ומגלישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות של 10 מגה ומעלה. למבצע ללא התחייבות, חייגו עכשיו.